טעות לחשוב שאחרי המכירה, המכירה הסתיימה. לגמרי טעות. כי אחרי המכירה, המכירות רק מתחילות. אם עושים הכל נכון, הרבה יותר קל, פי שבע יותר קל למכור ללקוח קיים, מאשר למצוא לקוח חדש ולמכור לו משהו. לכן, אחרי שהלקוח קנה, שבוע אחרי, הוא מקבל טלפון ממחלקת המכירות שלנו, ובחורה עם קול נעים, שואלת אותו, האם הכל היה בסדר? תודה שקנית אצלנו. האם אתה מרוצה מהמוצר? האם יש לך איזה שהם טענות, בקשות, שאלות, בבקשה, אנחנו כאן בשביל זה. ואם הכל בסדר, ואם הכל טוב ויפה, אז אנחנו ממשיכים את האפסלים שלנו. זאת אומרת, המוכרת שלנו שוב מציעה ללקוח את הקרוסלים ואת האפסלים, עדיין ולמרות שהוא כבר לא נמצא בחנות שלנו. אם הלקוח לא מרוצה ממשהו, אסור לך לעשות איגנור לזה, זאת אומרת, אסור לך להתעלם מזה. אתה חייב להיות קשוב לקוח, להבין מה כואב לו, מה לא בסדר, לתקן את זה, לשפר את זה, ולעשות כך שלקוח בסופו של דבר יצא מרוצה. אם לא הכל, אבל לפחות להראות ללקוח שאתה כן עושה משהו כדי שהוא יצליח וכדי שהוא יהיה מרוצה מהקנייה שלו. אם זה לא בטלפון, אלא במייל, אז אותו דבר. אתם פשוט שולחים ללקוח מייל שבו אתם כותבים שתודה שקנית אצלנו בתאריך כזה וכזה, מוצר כזה וכזה, אנחנו מאוד מודים לך על זה, אנחנו רוצים לשאול אם הכל בסדר וכו' וכו', ובסופו של דבר אנחנו מציעים לו שהנה, כיוון שקנית את זה ואת זה, בוא תיקח גם את המוצרים הנוספים האלה. אנחנו רושמים בתוך המייל הזה את הסקייפ שלנו, את הטלפון שלנו, את המייל שלנו, למקרה שלקוח ירצה לתקשר איתנו. ובכן, המשימה שלך, ליצור את המייל הזה או את התסריט הזה למחלקת המחירות שלך, או לעצמך, אם אתה בעצמך מוכר, ופשוט כמו תוכי לחזור על הצעד הזה עבור כל הלקוחות שרכשו אצלך משהו.